היי, יוסי, זה אני יוסי, מה שלומכם? יופי, יש לי פה משחק של גבר ישראלי בשם סבא עמוס. לא נראה לי שהוא סבא, בדיחה גרועה. הוא שחקן זרג, הוא משחק נגד פרוטוס בשם דנטה, זה מהלדר. ושניהם ברמת דיימונד. סבא עמוס הוא שחקן בקלן VR, שזה Violent Resolution, שזה שם מגניב שאני גם חבר בו, למרות שאני נוב ואני לא משחק יותר מדי בזמן האחרון, אבל סבבה. אני אשים לינק לאתר של הקלן למטה בדיסקריפשן, ואתם תיכנסו לשם ותיהנו. הם חופרים פה על שטויות. אוקיי, שאלה לכם, אם יש לכם מחשב חזק, גם לכם יש פריימים חרא בתחת בערוץ, במפה הזאת? אני עדיין לא הבנתי את זה. משום עובד השדר טמפל, אני מניח שזה קשור לגשם, יש לי חרא FPS. טוב, לא משנה, המשחק. היה לנו כאן 14 פול, גס, סליחה, של סבא עמוס, ילך על הפול, אוטוטו. אוטוטו פססטו בטיפה, לא נורא בכלל. דנטה פה עם הפרוב עושה קצת סקאוטינג כמו מניוק. ומה עוד הולך כאן? גייטווי. אוקיי, בואו נראה מה. אלן מקס, אני לא באמת מכיר אותך יותר מדי, אבל בואו נשים את עצמי על ביזי. ביזי, אני עסוק. אוקיי, אז דנטה עושה פה כרונו בוסט על ה... נקסוס, בונה עובדים מהר, שמעתי שזה טוב. ובינתיים הזרג שלנו, עמוס, הסבא, לא עושה יותר מדי. מקרו, התחלה זה משעמם. הוא לא הלך על הדג' פרסט, אז הוא קצת יותר רגוע, כי יהיה לו ספידלינגס לשמור יפה על עצמו. כן, הנה הוא התחיל את זה, הוריד את העובדים מהגז, כמו שצריך. הכניס פה דרון שהולך ל... או, הדרון הזה מת. מת, לא נורא, אוקיי. יש פה וול, לא הכי סטנדרטי של הפרוטוס, אבל הוא יעבוד אותו דבר, שהוא פשוט ישים פה... למה קשה לדבר? ישים פה זלות, ושמור. ועוד מעט בטח יוריד עוד איזה גייטווי. בואו נראה מה הוא עושה, נשים את הפרודקשן, כן, לא ידיעות. לא, הוא הולך על פורג'. אוקיי. קצת מעניין, נראה מה קורה עם זה. האקספנשן של עמוס עלה ב-21 אני חושב, משהו כזה. והוא בונה כבר קווין שנייה, התחיל לעשות אינג'קטים. הספיד שלו עוד מעט נגמר, לא קורה גז בינתיים. והנה 4 זיינגים שבאים לעשות קצת לחץ בדלת של הפרוטוס שלנו, דנטה, שזה שם מגניב. למי שמכיר Devil May Cry, או בכלליות דברים, פשוט שם די מגניב. או, דופק את הפרוב, יפה מאוד, וכדאי לו כבר לצאת משם, עכשיו שהסנטר יצא. אני מצטער על הלאגים, ממש מצטער. Force Field חמוד, אבל כל הזיינגים יוצאים. קיצור, הלאגים מגיעים מהתנסויות שלי עם האיכות, אם שמתם לב, הסרטון האחרון שלי היה ב-HD לגמרי, 1080p. לקח לי בערך יום וחצי להעלות את זה, כדי 2.5 ג'יגה. תגידו אם אהבתם, אם היה שווה. אוקיי, יש לנו קצת אובר סטורציישן פה. מחכה שיעלה ההצ'רי השני, כבר מוכן עם הקווין, היה צריך להעביר את הדרונים כבר, אבל לא נורא. בואו נראה APM. לא רע בכלל, עמוס לא רע. יש בך... עמוס זה לא שם קוריאני. אבל אני אניח שעשית כל מיני דברים עם קוריאניות, וזה לא הזיק. אוקיי. יש לו כאן סקאוט של עמוס, אני מניח שהאוברלורד יתחבא פה, והוא יראה את הגייטווי הנוסף הזה, הפורג' הזה, חוקר גראונד וופנס לבל 1 בשביל הפרוטוס שלנו, שאם היו לו יותר גייטווייז, אוי, הוא רואה את הסטארגייט? כן, הפרוטוס מוריד סטארגייט. כשהאוברלורד בבסיס שלו, טעות.
אם אתם פרוטוסים או בכלל ויש לכם אוברלורד או סקאוט כלשהו בבסיס, אגב אוברלורד מרט ועמוס קצת בסופלייר בלוק, אם יש לכם סקאוט בבסיס תחכו עם הטק, עם הבניין הטכנולוגיה שלכם, חכו איזה שתי דקות, סתם שתי דקות זה מוגדר, חכו קצת וזה יצא יותר מגניב. עכשיו מה שמוזר בבילד הזה זה שהוויפנס 1 אמור לבוא עם איזשהו טיימינג פוש בדרך כלל, אני אציין, יש לו שלוש וורפ גייטס, אני לא חושב שזה יהיה מספיק לחץ בשביל להצדיק את הבילד הזה, בילד טיפה מוזר, גם הקאנונים בפלייסמנט קצת מוזר, אבל וואלה, הבחור בדיימונד אמור לדעת יותר ממני ונראה מה קורה עם זה. אוקיי, ספיין פרולר פה מקדימה, עמוס עם גיימסנס לא רע בכלל, מבין שכנראה יהיה קצת התקפה מהיריב שלו, והזרים פה משתלטים על זה נהגה טאוור, ויכולים לראות מה קורה. בפרודקשן אנחנו רואים שהזרג שלנו משתגע והפרוטוס מתרחיב. הגיע הזמן פרוטוס, סתם האמת 8 דקות 20 שניות למשחק, מהיר יחסית. עמוס פה עושה אינג'קטינג כמו שצריך, קצת פספס כאן, הנה יפה מאוד עמוס. הוריד היידרדן, היידרדן זה חלק מהקומפוזישן הסטנדרטי נגד פרוטוס בדרך כלל, בדרך כלל זרג הם משחקים היידרה רואוץ' וקוראפטורים נגד כל הסוסים אם צריך, ויכול להיות שזה הכיוון שלו, למרות ש... או, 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 סתם ראיתי את הריפלי קודם, אבל זה מגניב. יש לנו פה ונטרל סקס, שזה אומר שהאוברלורדים שלך יכולים להרים יחידות ולהיות דרופשיפ, רק מגניב וכזה, כאילו סליימי כזה. ואת הספיד בשבילם יש לו כבר, אז יהיה לו אוברלורדים מהירים, והוא ינצל... אוקיי, אוקיי, אני אעשה פוס. קשה לי לעמוד בקצב. אני מצטער. טוב. בקיצור, היידרה. יחידה איטית. אומר את הספיד. איפה ספיד? 2.25. על הקריפ יש לה בונוס ענק, והספיד הזה מוסיף לה עוד... הגרובד ספאנז מוסיף לה עוד קצת מהירות. אבל ללכת עם ההיידרות שלך ככה, את כל זה ככה, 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 רק יותר לאט, זה קשה. אופציה אחת היא לעשות קריפ הייווי, לשלוח את האוברלורדים שלכם לאורך כל הדרך הזאת, להוריד הרבה קריפ. דרך שנייה, מה שעמוס חושב עליה כרגע, זה לעשות דרופ, לנצל את העובדה שיש לך יחידות עם DPS גבוה, damage per second, למי שלא מכיר, ולעשות הרבה נזק לפרוטוס, שמאוד מפחדים מהיידרות, לפחות עם gateway units. היידרות הן מאוד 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 טובות נגד gateway units. יש לנו פה כבר 6 היידרז עם עוד 4 בדרך, 10 זה הולך להיות, והנה הדרופ הראשון שלנו מתבשל. בינתיים הפרוטוס חושב להתקיף,